לקראת חג החנוכה שמתקרב עלינו לטובה, החלטנו לקחת מספר פריטים שנורו עלינו במהלך מלחמת חרבות ברזל ולהפוך אותם מכלי מלחמה לכלים של אור וחום. למעשה הפריטים שמרכיבים את החנוכיה הזו נבחרו בקפידה ממספר אירועים שהתרחשו במהלך המלחמה. לדוגמה, הבסיס של החנוכיה עשוי מהרקטה שנפלה במג'דל שמס והביאה להריגתם של 12 נערים ונערות. השמש עשוי מפריט שנפל בקריית שמונה והביא לפציעתה של אם ובנה. בסיס החנוכיה עשוי מרקטה שנפלה בקריית שמונה והביאה למותם של בני זוג ו3 כלבים, ואילו הבסיס לכל הנרות עשוי מרקטה שנפלה בשפרעם והביאה למותה של מורה מהעיר.